מסכת פסחים דף נון גימל. אנחנו מתחילים בשורה השביעית מלמעלה. מביאה הגמרא ברייתא, תנו רבנן, אוכלים בענבים עד שיכלו דליות של אוכל. כזכור, כפי שלמדנו לעיל, בשנה השביעית, שנת השמיטה, ניתן לאכול את אותן הפירות הגדלים באותה השנה, וכמו כן לאכילן לבהמתו, עד אשר יכלו הם לחיה מן השדה, שלא ניתן יהיה למצוא אותם גדלים בשדה. אזי, הגיעה שעת הביאור, יצטרך האדם לבערם, ויאסר על האדם לאוכלם ולאכילם לבהמתו. לכל מין ומין ממיני הפירות ישנו זמן שונה שקלים הם לחיה מן השדה. אומרת הברייתא, ניתן לאכול בשנת השמיטה את אותן הענבים עד שיכלו דליות של אוכל, עד שיכלו אותן הענבים המודלים בגפנים על גבי כלונצאות בשם מקום שנקרא אוכל. רש"י פירש בדף הקודם שאותה הברייתא עוסקת לעניין חבל ארץ יהודה. אנחנו הבאנו בדף הקודם את המשך הברייתא, כפי שמיד נראה, לעניין התמרים שבצוהר. אמר רש"י שמדובר בארץ יהודה, ועל כן יש לנו לומר שגם כן הרישא עוסקת בארץ יהודה, וגם אוכל זהו שם מקום בארץ יהודה. רש"י מביא כאן פירוש שני, שמדובר באבל כרמים, וזהו מקום שלא נמצא בארץ יהודה, ועל כך מקשה הרשש. הוא אומר שלכאורה זה סותר את דבריו של רש"י לעיל, בכל אופן זהו פירוש שני ברש"י. עוד אומרת המשנה, אם יש מאוחרות מהן, אוכלין עליהן. אם תמצא מקום אחר, באותו חבל ארץ שעדיין צומחים שם ענבים ולא קלו לך מן השדה, אז ניתן עדיין לאכול ולא הגיע שעת הביור עד שיפסקו מלגדול באותו המקום. בזיתים עד שיחלה אחרון שבתקוע. כלפי זיתים הדברים אמורים עד שיחלה אחרון הזיתים מלצמוח באילנות שבתקוע. תקוע זהו שם מקום שנמצא ליד בית לחם, שם אותו מקום משופע בעצי זיתים, כפי שהתבהר בגמרא במנחות, יואב הרי שלח למצוא אישה דווקא מתקוע, כפי שמבואר בנביא. למה? כי שם ישנם אנשים חכמים, אחרי שהם משופעים שם בעצי זיתים, הם שותים הרבה שמן, אחרי שהם שותים מלא שמן, אז במילה הם גם כן אנשים חכמים. אז תקוע זהו שם מקום שם ליד בית לחם. רבי אליעזר אומר, עד שיחלה אחרון של גוש חלב, אומר רבי אליעזר, זה לא בתקוע, אלא האחרון שבגוש חלב, זהו שם מקום אחר, מקום בנחלת שבט אשר, ששם מצויים גם כן הרבה עצי זית. כדי שיהיה אני יוצא ואינו מוצא, לא בנופו ולא בעיקרו רובע. מהו השלב שאנחנו יכולים לומר שקלו אותם הזיתים לחיה מן השדה? כדי שבאם יצא אני ללקוט זיתים באותו המקום, הוא לא ימצא ענבים, לא בנופו של האילן ולא בעיקרו של האילן, כדי רובע. רובע הקאב זהו שיעור נפח של 6 ביצים. אם הוא ימצא פחות מכך, זה נקרא שקלה לחיה מן השדה. עוד אומרת הברייתא, אוכלים בגרוגרות עד שיכלו פגי בית הנה. כמו כן ניתן לאכול תאנים בשנת השמיטה, עד אשר יכלו אותם התאנים הפגים שבבית הנה. בית הנה זהו שם מקום, ושם הגדלים תאנים שהם לא מבשילים, הם עדיין בגדר פגים, ועל כן הם נשארים שם על העצים לאורך זמן, יותר מאשר אלו הבשלים שנרכבים. אז עד שיכלו אלו שם, ניתן לאכול אותם פירות. אמר רבי יהודה, לא הוזכרו פגי בית הנה, אלא לעניין מעשר. איפה הוזכרו פגי בית הנה? לעניין מעשרות, אבל לא לעניין השמיטה, לעניין הביאור. מה הוזכר לעניין מעשר? פגי בית הנה ואהינה דטוביינה, פגי בית הנה אלו אותם הגרוגרות, התאנים שבבית הנה, ואהינה אלו אותם התמרים שבשם מקום שנקרא טוביינה, חייבים במעשר, למרות שהם קטנים, הן אותם התמרים הם פגים והן אותן התאנים, בכל אופן חייבים הם במעשר שם פרי עליהם. אבל לא נאמר שם את אותו הדין כלפי זמן הביאור, אולי כלפי שנת השמיטה, אלו לא נחשבים פירות, אלא קלו כבר הפירות לחיה מן השדה, ולכן הגיע שעת הביאור, כך אומר רבי יהודה. עוד אומרת הברייתא, וזה מה שהבאנו לעיל בדף הקודם, אוכלים בתמרים עד שיחלה האחרון שבצוהר. צוהר, כפי שביאנו לעיל, זהו שם מקום בארץ יהודה. עד שיחלה התמר האחרון שבצוהר, ניתן לאכול בתמרים. רבי שמעון גמליאל אומר, אוכלים על של בין הקיפין, ואין אוכלים על של בין השיצין. אומר רבי שמעון גמליאל, יש לחלק בין תמרים שנשארו על גבי הדקלים בין הקיפין, דהיינו בין כפות הדקלים בין הענפים, לבין אלו שנמצאו בין הקוצים על גזע האילן. אלו שנמצאים בין הקיפין עדיין נקראים שנמצא לחיה מן השדה, עדיין הם קיימים, ועל כן ניתן לאכול.
אבל אם קלו אותן הפירות, למרות שנשארו פירות נוספים בין השיצין, בין הקוצים הנמצאים על גבי הגזע, זה כבר לא נקרא שעדיין קיים לחיה מן השדה, אלא קלה לחיה מן השדה, הגיע שעת הביור ומוכרח האדם לבערם ואסור לו לאכול אותן הפירות. אז רבן שמעון גמליאל הוא מחמיר על תנא קמא. ורמיני שואל את הגמרא, הרי למדנו בברייתא אחרת זמנים אחרים לעניין שעת הביור. כתוב שם ברייתא, אוכלין בענבים עד הפסח, בזיתים עד העצרת, בגרוגרות עד החנוכה, בתמרים עד הפורים. ועל כך, על שני הדינים האחרונים, ואמר רבי יוחנן, תרתי בתרייתא מחליף. אומר רבי שרבי יוחנן מחליף את השניים האחרונים, דהיינו, על עניין הגרוגרות עד החנוכה ותמרים עד הפורים, הוא מחליף אותם בגרוגרות עד הפורים ובתמרים עד החנוכה. בכל אופן, אנחנו רואים שם זמנים אחרים שהם מסמלים את שעת הביור. אנחנו לא מסתכלים מתי קלה לחיה באותם מקומות שהזכרנו לעיל, אלא אנחנו מסתכלים על פרק זמן, שזהו פרק הזמן שקלים הם לחיה מן השדה. עונה הגמרא, אידי ואידי חד שיעור ההוא. באמת שתי הברייתות עוסקות בשיעור זמן, בפרק זמן אחד. דהיינו, שהברייתה הראשונה לדוגמה שאמרה אוכלים בענבים עד שיכלו דליות של אוכל, היא מדברת לעניין הפסח באותו הזמן, קלים אותם הענבים בשם מקום ששמו אוכל. כמו כן, בזיתים עד העצרת, עד חג השבועות, מתי קלים הזיתים מן העצי זית? עד שיכלה האחרון שבתקוע, וזהו אותו הזמן שבועות. עד העצרת וכן הלאה. והיא באה אתם, אם תרצה אמור כך תירוץ שונה, הקטנה בהדיה, אם יש מאוחרות מהן, אוכלין עליהן. הלא הברייתא הראשונה היא אמרה מפורשות, שאם תמצא מאוחרות, פירות שגדלים לאחר אותו הזמן, אחר שקלו מאותו המקום, אמנם הברייתא אמרה את הדברים הללו על הענבים, אבל זה תקף כלפי שאר הפירות, אזי אוכלין עליהן, ניתן לך להמשיך לאכול. והברייתא האחרת היא אמרה את אותם פרקי הזמן שהם קלים לגמרי מן השדה, אם המשיכו לגדול גם אחר פרק הזמן שקלו מאותן המקומות שהזכירה הברייתא הקודמת. אומר נגמר תניא, ברייתא, רבן שמעון גמליאל אומר, סימן להרים מילין. אם אתה תרצה לדעת האם אותו המקום שם הר עליו, תראה אם גדלים בו עצי סרק שמהם מפרישים אפצים, לדוגמה עצי אלון, שיש להם נוזל היוצא מן האילן שהוא נקרא אפצים. סימן לעמקים דקלים, אם תראה מקום ותרצה לדעת האם הוא נקרא עמק, תראה האם צומחים בו דקלים. סימן לנחלים, קנים. כמו כן, תראה מקום, אתה תרצה לדעת אם הוא נקרא נחל, תראה אם צומחים בו קנים. סימן לשפלה, שקמה. אם תרצה לדעת האם אותו המקום הוא נקרא שפלה, דהיינו מקום בישור, תראה אם גדלים בו עצי השקמה. ואף על פי שאין ראיה לדבר לעניין השפלה, זכר לדבר שנאמר, ויתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים ואת הארזים נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב. כתוב שבשפלה גדלים הרבה שקמים, הרבה עצי שקמה. אז ראה לך שסימן לשפלה זהו השקמה. סימן להרים מילין, סימן לעמקים דקלים. מה נפקמינה ההלכתית? אומרת הגמרא, נפקמינה לביקורים. הרי נאמר בתורה אשר תביא מארצך לעניין פירות הביקורים. ולמדים חז"ל מזה שנאמר שם בארצך, הוזכרה המילה ארץ, ונאמר לגבי הפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל, ארץ חיטה וסעורה, גפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, נאמרה המילה ארץ, הפשט הוא שצריך להביא דווקא מהפירות המשובחים ביותר, ולא הם פירות גרועים. דתנן וכתוב במשנה בביקורים, אין מבין ביקורים אלא משבעת אמינים, ולא מדקלים שבהרים, ולא מפירות שבעמקים, לא ניתן להביא מקומות כאלו ששם הגדלים הפירות הגרועים. אז לא מדקלים שבערים, שאנחנו למדנו שבערים הרי סימן להרים זה אותם המילין, האפצים, ושם מה שגדל טוב זה רק אותם האילנות שמפיקים מהם את האפצים, אבל אילנות שיוצאים מהם פירות, אותם האילנות לא גדלים טוב בערים, מילה הפירות שלהם אינם פירות משובחים. כמו כן, הדקלים, אם יגדלו בהרים, הפירות שלהם לא יהיו פירות משובחים, אז לא מביאים את התמרים מהדקלים הגדלים בהרים. ולא מפירות שבעמקים. תבועה שגדלה בעמק היא לא טובה, היא בדרך כלל תירכב מהר יותר, זהו מקום לח יותר, ולכן לא מביאים מן התבועה ששם ביקורים, אלא מתבועה שנמצאת במקום מישור או במקומות גבוהים יותר. ולכן העמקים
הם אותם מקומות שמביאים מהם את הדקלים, ככה שלנו להסיק מאותה המשנה, שמביאים משם את אותם התמרים, שדקלים הגדלים בעמק, זהו, אלו הם תמרים טובים המופקים מהם, וכמו כן תבועה שלא גדלה בעמק, אלא גדלה במקום מישור. אבל בכל אופן אנחנו למדים שפירות הגדלים על ההר, הם לא גדלים טוב שם. אז זה מה שאמרנו, סימן להרים מילין, וכמו כן סימן לעמקים דקלים. עוד, סימן לנחלים קנים, מה נפקמינה? נפקמינה לנחל איתן, הרי פרשת עגלה ערופה, כאשר מצאו חלל שנמצא שלא בעיר, מודדים הרי את המקומות הקרובים והסמוכים ביותר, המקום הסמוך ביותר אליו, יוצאים זקני אותה העיר, ומביאים עגלה אל נחל איתן, ושם עורפים את ראשה, ואומרים שם את כל הנוסח, ידענו לא שפכו וכו'. אז למעשה, איך תדע לזהות מהו נחל איתן, שזה מה שהוזכר בתורה שצריך להגיע לשם, מהו נקרא נחל, ואם יש באותה מקום קנים, אם אין שם קנים, אין שם נחל עליו וצריך להביא את העגלה למקום אחר. סימן לשפלה שקמה, נפקמינה, למקח וממקה. כאשר האדם מוכר לחברו את השפלה, קרקע, שהיא נקראת קרקע מישור, החבר יכול לבדוק האם באמת מדובר בשפלה על ידי כך שיבדוק האם גדלים שם השקמים. אם יראה שלא גדלים שם עצי השקמה, בהכרח שלא מדובר בשפלה, ממילא המקח הוא מקח טעות, המקח בטל. אומרת הגמרא, השתא דעתית להכי, כולו נמי למקח וממכר. עכשיו שהגעת לכך, אפשר גם לומר נפקמינה נוספת כלפי שאר הדברים שהזכרנו לפני כן, נפקמינה לעניין מקח וממכר, כשאדם מוכר לחברו הר, בקעה, או נחל, הוא יכול גם כן לבדוק על ידי אותם הדברים. אם על אותו המקום גדלים מילין, דהיינו עצי אלון וכדומה עצי סרק, אז היה בהכרח שמדובר בהרים. ואם מדובר בעמקים, הוא יראה אם גדלים שם דקלים, לא גדלים דקלים, לא מדובר בעמק וכמו כן לנחלים, כאשר יצמחו שם קנים. לא באה הגמרא כעת לבטל את הנפקמינות שהבאנו לאלה, אלו הן נפקמינות ברורות, אלא הבאנו עוד אפשרות לנפקמינה לעניין מקח וממכר. אומרת המשנה, מקום שנהגו למכור בהמה דקה לנוכרים, מוכרים. מקום שלא נהגו, יותר נכון, הגרסה כאן, כפי שמופיעה במסורת הש"ס, מקום שנהגו שלא למכור, אין מוכרים. למעשה ישנם מקומות שנהגו לא למכור לנוכרים, גם לא בהמה דקה. דהיינו, צון, אם מדברים לגבי כבשים, עיזים וכדומה, לא למכור לנוכרים, למרות שעיקר הגזרה הייתה לא למכור להם בהמה גסה, כפי שמיד נראה, אבל היו מקומות שהחמירו כדי שלא יבואו למכור לנוכרים בהמה גסה, שלא ימכרו גם כן בהמה דקה. אז מקום שנהגו למכור בהמה דקה לנוכרים, מוכרים. מקום שנהגו שלא למכור, לא מוכרים באותו המקום. ובכל מקום אין מוכרים להם בהמה גסה. כמו כן, עגלים ושיחין שלמים ושבורים. בהמה גסה לא מוכרים לנוכרי. למה? מחמת שהאדם מצווה על שביטת בהמתו בשבת, לא רק על שביטתו שלו, אלא גם על שביטת בהמתו ושביטת עבדיו. כאשר האדם ימכור לנוכרי בהמה, אז אמנם במכירה עצמה אין שום בעיה, כמו כן, באם הנוכרי ישתמש באותה בהמה לצורך עבודה במהלך השבת, לא תהיה שום בעיה. למה? כי היא כבר מכורה לנוכרי. אבל החשש שלנו הוא שמא יתיר האדם לעצמו גם כן להזכיר לגוי בהמה לצורכי עבודה, או להשאיל לו לצורכי עבודה, או כמו כן שירצה למכור לו אמנם את הבהמה, אבל יבוא למכור לו אותה בזמן לפני שקיעת החמה של ערב שבת, וירצה הגוי לנסות את הבהמה לראות אם באמת הולכת כמו שצריך, או סוחב את המסע ואת העול כמו שצריך, ויתחיל לעבוד בה. במהלך השבת, לניסיוני זה נקרא, וכך הוא עובד בבהמה של הישראל. והוא עובר כאן על עניין של שביטת בהמתו, משום החשש הזה, אסרו רבנן למכור בהמה גסה, שבדרך כלל העבודה שעושים בשדה היא בבהמה גסה, וכך יעבור האדם משום מחמר גם כן, זה גם החשש בניסיוני, שיכול שהאדם היהודי גם כן יעביר את הבהמה כמה עמות עם העול שעליה, בכדי לנסותה. אז לכן מחמת כל החששות הללו אנחנו אומרים שהישראל לא ימכור לגוי בהמה גסה. השאלה האם מותר למכור בהמה דקה, וזה תלוי מקום שנהגו למכור בהמה דקה מוכרים שלא חוששים שימכור לו בהמה גסה, מקום שנהגו שלא למכור בהמה דקה משום חשש שמא ימכור לו בהמה גסה, הדין הוא שאסור למכור לגויים. הוסיפה כאן המשנה גם כן עגלים ושיחין שלמין ושבורין. לא רק בהמה שהיא כבר מיועדת לצורכי עבודה לא ימכור לגוי, אלא גם כאלו בהמות קטנות, עגלים, עגלי בקר, וכמו כן שיחים של סוסים, גם לא ימכור לאדם. למה? משום החשש שמא ימכור לו גם כן בהמה שהיא גדולה שמיועדת לצורכי
עבודה, וממילא החשש שמה ישאיל לו ויזכיר לו בהמה כזאת, וכמו כן שלמין ושבורין, אין הבדל בין הבהמה היא שלמה, דהיינו היא תמה, היא בריאה, לבין כזו בהמה שהיא שבורה, שבור לרגל וכדומה שהיא לא יכולה כעת לעבוד, אחרי שלנו שמה ימכור לו גם כן בהמה שהיא מיועדת לצורכי עבודה. רבי יהודה מתיר בשבורה. רבי יהודה אומר, כאשר הוא מוכר לו שבורה, בדרך כלל אחת דינה של השבורה זה לשחיטה, למאכל, ולא לצורכי עבודה. פה אין לנו חושב שמו יחליף בין בהמה שהיא שבורה לבהמה שלמה. בן בתירה מתיר בסוס, אומר בן בתירה ניתן להתיר לאדם למכור סוס, למה? מחמת שבסוס אין איסור של עבודה בשדה. בסוס הרי לא עובדים בשדה, אלא מה? מה משתמש בו אדם? לצורכי דהירה, לצורכי רכיבה. ומחמת של צורכי רכיבה אין בכך איסור מהתורה, אמנם אסור מדי רבנן לרכוב על גבי בהמה, אבל מדאורייתא אין בכך איסור. אבל שאין בכך איסור, אז אין לנו חשש בעניין הזה, אנחנו לא חושבים למרות שיתכן בעניין של ניסיוני, יבוא האדם וירצה להראות לו כיצד הסוס מתנהל, והוא ירכב עליו, אבל בכל אופן זה חשש שמא יעבור משום דרבנן, וזה לא חוששים. לכן ניתן להתיר בסוס. מקום שנהגו לאכול צלי בלילי פסחים, אוכלין. מקום שנהגו שלא לאכול, אין אוכלין. פה אנחנו עוסקים לעניין אכילת צלי בליל הפסח, צלי שהוא כמובן לא קורבן פסח. אותו הצלי, השאלה האם יש חשש שמה כאשר האדם יאכל את הצלי זה נראה כאילו הוא אוכל קודשים בחוץ, כאילו הוא אוכל את הבשר קורבן פסח מחוץ לעיר ירושלים, ולמרות שישנם מקומות שנהגו אכן לאכול צלי זכר לקורבן פסח, ישנם מקומות שהחמירו מאוד לא לאכול צלי, כלל בשר צלוי לא יאכלו, שלא יבואו אחרים לראות כאילו אותו אדם הקדיש כאן בהמה לצורכי קורבן פסח ואוכלה מחוץ למחיצותיה, דהיינו מחוץ לעיר ירושלים. ולכן מקום שנהגו שלא לאכול לא אוכלים, אבל ישנם מקומות שנהגו לאכול ושמה אוכלים. אומר נגמר, אמר רב יהודה, אמר רב, אסור לו לאדם שיאמר בשר זה לפסח הוא. למה? מפני שנראה כמקדיש בהמתו ואוכל קודשים בחוץ. מעין אותו עניין, בא רבי יהודה ואמר שמו של רב, אסור לאדם לומר כלפי בשר, גם שמדובר בבשר שכבר נשחט כמובן, בשר שהוא נמצא לפניו, שבדרך כלל הרי כמובן שלא ניתן להקדיש בהמה אחר שנשחטה לקורבן פסח, כבר אין בכך שום שימוש. בכל אופן, מחמת שיש אפשרות שהאדם יקדיש בשר לצורכי בדק הבית, בית המקדש, שאז ממילא הוא יהיה קדוש לדמיו ויצטרך האדם למכור אותו, וכמו כן יכול האדם להקדיש בשר לצורכי קורבן פסח, שיצטרך למכור אותו ולקנות בדמיו קורבן פסח, אז כאשר אדם אומר בשר זה לפסח, למרות שהוא מתכוון שהוא מתכוון רק לאכול אותו בפסח, אבל בכל אופן זה נראה כאילו הוא מקדיש אותו לצורכי קורבן, והוא אוכל כאן בסופו של דבר קודשין בחוץ, לכן לא יעשה זאת. אמר רב פאפה, דווקא בשר, אבל חיטי לא. דמינטר לפיסחה כאמר. כל מה שאמרנו זה דווקא לעניין בשר שאסור לעשות זאת, כי זה נראה שהוא מקדיש כאן בשר לפסח. דהיינו לקורבן פסח. אבל מה שאין כן חיטים, כשהוא רוצה להשתמש בחיטים לצורכי אפיית מצות, הוא יכול לומר חיטים אלו לפסח. למה? כי אנחנו מבינים מדבריו שמתכוון חיטים לשומרם לצורכי פסח שלא יחמיצו. שואלת הגמרא, ובשר לא, וכי בשר לא ניתן? כך לומר בשר זה לפסח, מייטי ושואל הגמרא מברייתא, אומרת הברייתא, אמר רבי יוסי, תודוס איש רומי הנהיג את בני רומי לאכול גדיין מקולסין בלילי פסחים. הרי כידוע את קורבן הפסח, אוכלים אותו משופד כשהוא שלם, על ראשו, קרבו וקרעיו. כך אוכלים אותו בפסח, את קורבן הפסח. ותודוס איש רומי הנהיג לאכול, כמובן אחר החורבן, לאכול גדיין מקולסין לשאר בני ישראל בלילי פסחים, זכר לקורבן פסח. שלחו לו רבנן, אלמלא תודוס אתה, גוזרנו עליך נידוי. למה? שאתה מאכיל את ישראל קודשים בחוץ. איך ייתכן שאתה עושה דבר כזה? אם לא היית תודוס, אדם חשוב, אנחנו נראה מה החשיבות שלו, אבל אם לא היית תודוס, היינו גוזרים עליך נידוי. תחדל מלעשות זאת, אל תנהיג שיוכלו גדיים מקולסין בליל פסח. שואלת הגמרא, קודשים בחוץ על כדתך? אלא אימה קרוב להאכיל את ישראל קודשין בחוץ. לא מדובר שאמרו לו, אתה מאכיל אותם קודשין בחוץ. כמובן שלא מדובר כאן שהקדישו אותם לצורכי קורבן, אלא קרוב להאכיל הקודשין בחוץ, שממך יפיקו שניתן לאכול קודשין, קורבן הפסח, כשיבנה בית המקדש, חוצה לירושלים. לכן תחדל עם מה שאתה עושה. ודייק את הגמרא, דווקא מקולס אין, שאין מקולס לא. מה הייתה הבעיה של רבנן? להנהיג לאכול גדי מקולס, שזה כאין קורבן הפסח ממש, דרך אכילתו. אבל לאכול סתם בשר
ויבאר האדם שהוא רוצה לאכול את הבשר לצורכי פסח, אין שום בעיה. אז לכאורה הדברים סותרים את הדברים שאמר רב, וכמו כן שהזכיר רב פאפה שהוא הסכים איתו לעניין הבשר, שלא ניתן לומר בשר זה לפסח. עונה הגמרא, אמרי, מקולס לא שנה אמר, לא שנה לא אמר. באמת שניהם בין מקולס, בין שאינו מקולס, אסור לומר בשר זה לפסח, שלא יבוא להחליף בין זה לקורבן פסח, ונראה שהוא אוכל קודשין בחוץ. אלא שלעניין מקולס, מחמת שזה כדרך אכילת קורבן הפסח, אין הבדל אם הוא יאמר בשר זה לפסח, בין אם הוא לא אמר בשר זה לפסח, בין כך ובין כך, אנחנו אומרים שאסור לו לאכול. מחמת שזה נראה כדרך אכילת קורבן הפסח. שאינו מקולס, פירש אין, לא פירש לו אם הוא אינו מקולס, סתם בשר שהוא רוצה לאוכלו צלי, אזי יש הבדל בין אם הוא פירש או לא פירש. אם הוא פירש בשר זה לפסח אסור, אם הוא לא פירש, אזי יהיה מותר. ולמעשה הדברים אמורים, כמו כל מה שאמרנו לאל, שבשר אסור, גם במקום שנהגו לא לאכול בשר צלי בליל פסח, אז צריך לומר, כפי שגם רש"י מבאר, שמדובר במקולס שלא פירש, או בלא מקולס שפירש. אומרת הגמרא, רב אחא מתנלה להמתניתא כרבי שמעון. רב אחא שונה את אותה המשנה, לא רבי יוסי אמר שכך היה הסיפור עם תודוס, אלא רבי שמעון כך אמר. מתקיפלה רב ששת, בישלמה למדת תנלה כרבי יוסי ניחא, אלא למדת מתנה כרבי שמעון מניחא. זה מסתדר מי שישנה אותה הברייתא כרבי יוסי כפי שהיא נשנתה. אבל מי שישנה כרבי שמעון, ורבי שמעון מסכים עם אותם הדברים, שכאשר האדם אוכל גדי מקולס בלילי פסחים, זה נחשב כאילו הוא הקדיש את אותו הגדי לצורכי קורבן הפסח, אז זה כבר לא יסתדר לנו. למה? והתנן, רבי שמעון פותר, למה שלא יתנדב כדרך המתנדבים? שמה נאמר לעניין במנחות, לעניין אדם שאומר הרי עליי מנחת סעורים, מנחה מן הסעורים. הרי סתם מנחה, היא באה מן החיטים. כאשר אדם אומר ומתנדב, הרי עליי מנחה מן הסעורים, למעשה הוא סותר את עצמו מן הרבה. בצד אחד אתה רוצה להביא מנחה, מאידך גיסא אתה אומר שאתה רוצה להביא מנחה מן הסעורים, ולא מתנדבים מנחה מן הסעורים. אז השאלה, האם אני אומר שהרי המנחה כאן היא על האדם להביא מנחה, או שלא? ושמה נאמרה מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי שמעון. אליבא לתנא קמא אנחנו אומרים, תפוס לשון ראשון. אחרי שאדם אומר, הרי עליי מנחה, אז הוא התנדב כבר להביא מנחה. זה שהוא אמר לאחר מכן, מן הסעורין, זה כבר לא, אנחנו לא מצרפים ללשונו הראשון. אז הוא התנדב מנחה, איזו מנחה? יביא מנחה מן החיטין. בא רבי שמעון ואומר, לא, מחמת שהוא לא התנדב כדרך המתנדבים, אלא אמר מן הסעורין, הרי שהמנחה לא חלה כלל ועיקר. אז אם אלא, כך גם יש לנו להקיש כלפי עניין הגדי. גם כשהאדם צולה גדי מקולס בליל הפסח, כל עוד הוא לא מתנדב כדרך המתנדבים, למה? מחמת שכבר הגדי נשחט, אלא בסך הכל עכשיו הוא שם אותו על גבי האש. לא מתנדבים ולא מביאים את הגדי לצורך קורבן פסח כשהוא כבר נשחט, אלא לפני שהוא נשחט, ושוחטים אותו כדרך ששוחטים את הקורבן. אז מחמת שאין זו הדרך ולא מקדישים כך ואין הוא מקדיש כדרך המקדישים, אז אם אלא מה אתה חושש שהם יבואו לאכול קודשים בחוץ, מחמת כן? אז לכן לא מסתדר שהברייתא הולך לשיטתו של רבי שמעון, אלא יותר כשיטתו של רבי יוסי. אמר לרבינה לרבשי, אומן דמתנה לה כרבי יוסי, מניחה? ואם תגרוס שזה, אליבא דרבי יוסי, זה כן מסתדר? והאמר רובה, רבי שמעון, אותו רבי שמעון שהבאנו במנחות, בשיטת רבי יוסי אמרה. אמר את דבריו, כשיטתו של רבי יוסי, איפה? במסכת תמורה. דאמר, אף בגמר דבריו אדם נתפס. שמה במסכת תמורה נחלקו רבי מאיר ורבי יוסי לעניין אדם שאמר בהמה זו תהיה תמורת שלמים, תמורת עולה. דהיינו שהוא אמר את שני הדברים. הרי בעניין תמורה מה מדובר? אדם לוקח בהמת חולין, מעמיד אותה לצד בהמה שהוא הקדיש אותה, לצורכי עולה, לצורכי שלמים וכדומה, ועכשיו הוא אומר אותה בהמה שנמצאת כאן לצידי, בהמת החולין, היא תהיה תמורתה של אותה בהמה, דהיינו שקדושתה של זו תעבור אליה לעניין קדושה למזבח. התורה כנסה את אותו אדם כדי שלא יחליף רעה ביפה וכך יביא למזבח, ועל כן אמרה התורה הוא תמורתו יהיה קודש. שניהם קדושים, אבל בכל אופן, כאשר האדם בא ואומר כלפי בהמת חולין, זו תמורת, תמורת עולה, תמורת שלמים, השאלה, האם אנחנו אומרים תפוס לשון ראשון,
או שאף בגמר דבריו האדם נתפס, וממילא. אם אנחנו אומרים תפוס לשון ראשון, הוא אמר תמורת עולה, אז במה זאת היא רק תמורת עולה, ואין בה עוד, עוד תמורה אחרת. זאת אומרת שהרי שאותה במה היא מיועדת לצורכי קורבן עולה. אבל אם אנחנו אומרים שאף בסוף דבריו אדם נתפס, אז ממילא אנחנו אומרים שיש כאן במה שהיא חצי תמורת עולה, חצי תמורת שלמים, הרי שהיא תראה בחוץ עד שתסתאב, עד שיפול במום, תימחר ויקנו בדמיה קורבן שלמים וקורבן עולה. אז רבי מאיר אומר שאנחנו אומרים תפוס לשון ראשון, וממילא אותה הבמה הרי תמורת עולה. לפי רבי יוסי, אני אומר, בסוף דבריו האדם נתפס, וממילא יש כאן גם תמורת שלמים ותמורת עולה יחד. אז רבי שמעון הלך כדבריו של רבי יוסי, שאף בגמר דבריו אדם נתפס, וממילא כשאדם אומר, ראי עליי מנחה, מן השעורים, הרי הוא אמר זו שדבר מן השעורים, הוא אמר מן השעורים, הוא לא התנדב כדרך שמתנדבים, ולכן אין התנדבותו חלה לעניין אותה המנחה שרצה להביא. מדייקת הגמרא, מה אליו? מדי רבי שמעון סבר לה כרבי יוסי, רבי יוסי נמי סבר לה כרבי שמעון. מזה שיש לנו הכרח לומר שרבי שמעון הסבור כשתו של רבי יוסי, שאף בסוף דבריו נתפס האדם, וממילא כאשר האדם אמר על המנחה מן השעורין, הוא התכוון לכך, ואם הוא התכוון לכך, הרי שהוא לא התנדב כדרך המתנדבים, והוא לא מתחייב בהבאת מנחה, כך גם רבי יוסי במסכת תמורה שאמר שנתפס אדם בסוף דבריו, הסבור כשיטתו של רבי שמעון, כשאדם אומר ראה למנחה מן השעורין, התחייב אותו האדם להביא מנחה שלא כדין, שלא כדרך, התנדבו שלא כדרך המתנדבים, וממילא לא מתחייבו על פי דין בהבאת מנחה כלל. כך יש לנו לומר, וממילא גם אם תעמיד את אותה ברייתא כשיטתו של רבי יוסי, לא יסתדרו הדברים, כי לא רבי יוסי עצמו אומר שכאשר אדם מתנדב שלא כדרך המתנדבים, הוא לא מתחייב כלל ועיקר, וממילא כך גם לעניין אדם מקדיש שלא כדרך המקדישים, הוא לא מתחייב באותו ההקדש. כך גם לעניין אלו שצולים גדיים מקולסים בלילי פסחים, איזו סיבה יש לנו לומר שיש כאן איזשהו שרח של הקדש, הלא אחר שצלו אותו, בוודאי שלא שייך להקדישו כקורבן הפסח, שלא מקדיש כדרך המקדישין, אז מה עניין זה לשיטתו של רבי יוסי? עונה הגמרא, לא, באמת רבי שמעון סבר לה כרבי יוסי, כפי שאמרנו, אבל לא רבי יוסי סבר לה כרבי שמעון. רבי יוסי, שסובר מסכת תמורה, בסוף דבריו אדם נתפס, הוא לא סובר כשיטתו של רבי שמעון לעניין הבאת מנחה, ובאמת לעניין הבאת מנחה, כשאדם אומר, ראה למנחה מן השעורים, אמנם אנחנו אומרים בסוף דבריו אדם נתפס, אבל גם כן אין אדם מוציא דבריו לבטלה, ואם אומר, ראה עליי מנחה, אנחנו מחייבים אותו להביא מנחה, כדת וכדין, כך יסבור רבי יוסי. אז גם נאמר לגבי קורבן פסח, לעניין קדים מקולס בלילי פסחים, גם כאשר הוא נשחט, כשאדם אומר, הרי זה יהיה לקורבן פסח, לדוגמה, או הרי זה פסח, הרי שהתחייב הוא אמנם לא להביא אותו עצלי ולא לאוכלו כקורבן פסח, אבל בכל אופן למכור אותו ולהביא בדמיו קורבן הפסח, ולכן יש כאן באמת צרח של קודשים. אומר לגמרא, איבא אלו, כך יסתפקו בבית המדרש, תודוס איש רומי, גברי רע באהבה, או באה לגרופין אהבה. מהי הסיבה שרבנן באמת נמנעו מלנדות אותו, אלא רק באו והזהירו אותו? מחמת שהוא היה גברא רבא, הוא היה באמת אדם תלמיד חכם, ומשום כבודו חסו עליו ולא נידו, או באה לגרופין אהבה, הוא היה אדם אלים, ואחרת שהם חששו ממנו, לא באו לנדותו. אבל אם היה תושמע בו והוכיח לך מברייטה, עוד זו דרש תודוס איש רומי, מה ראו חניה מישאל ועזריה, שמסרו עצמם על קדושת השם, לכבשן האש? למעשה מאותה הברית אנחנו מביאים שתודוס היה גברי רבי, לכאורה, כי הרי כתוב שם עוד זאת דרש תודוס, אז ודאי שהוא לא היה בעל אגרופין, אלא הוא היה אדם שראוי להביא את דרשותיו ומשניות ובברייתות, ולכן הביאה הברייתה את דבריו. בכל אופן, מה הוא דרש? הרי בספר דניאל נאמר שחנניה, מישאל ועזריה מסרו את עצמם על קידוש השם, להיכנס לכבשן האש, העיקר שלא לעבוד לפסלו של נבוכדנצר שהוא שם להם שם בבקעה. אז מה ראו, שואל תודוס, חנניה, מישאל ועזריה, שמסרו עצמם קדושת השם לכבשן האש? לכאורה, לא היה להם למסור את עצמם, הרי נאמר, וחי בהם, וחי בהם ולא שימות בהם. אז איך אתם מוסרים את עצמכם לכבשן האש? פה התוספות כבר דן בעניין הזה, ומה הפשט מה ראו, מה השאלה שלך? הלא א', מדובר שם בעבירה שבפרסה. עבירה בפרסה, כל העבירות שבתורה צריך האדם למסור נפש, והעיקר לא לעבור על אותה עבירה כשמדובר בפרסה. ב', מדובר כאן בעבודה זרה, ולמדנו בסנהדרין, שבעבודה זרה, לרבי אליעזר, חייב אדם למסור את עצמו, זה אחד משלושת העבירות, שימסור אדם את עצמו על קידוש השם, יערק ועל יעבור, אז מה השאלה שלך? ועל כן מבארים כאן, א', מחר שמדובר בביקה ולא שם עשרה מישראל, זה לא נשאר בפרסיה, אז אין כאן בעיה, וב', יש שאומרים שלא מדובר כאן בכלל בעבודה זרה, או שלא מדובר בעבודה זרה, על הפסל שנעשה לכבודו של נבוכדנצר, והיה שם אקט של קידוש השם, ולכן הם מסור את עצמם לכבשן האש, או שאכן מדובר בעבודה זרה, אבל בכל אופן
זה הולך כאן עליבה לשיטו של רבי ישמעאל, שם מסכת סנהדרין, שרבי ישמעאל סובר שלא מוסרים נפש על כך. בכל אופן, כך שאל תודוס, מה ראו חנניה, מישאל ועזריה שמסרו עצמן על קדושת השם לכבשן האש? ועל כך הוא אומר, נשאו קל וחומר בעצמן מצפרדעים, מכת צפרדעה במצרים. מה צפרדעים שאין מצווין על קדושת השם? כתיב בהו, ובאו ועלו בביתך, ובתנוריך ובמשארותיך, כך נאמר, מתי משארות מצויות אצל תנור? אנחנו מבינים שמה שכתוב משארותיך, כלי התנור שבהם הם מניחים את המאפים, הם נמצאים שם בתנורים. ועל כך עוסק הפסוק, כי הפסוק לא הרחיב כאן על שאר כלי הבית. תנוריך ומשארותיך, בהכרח שמדובר במשארות שנמצאים בתנורים עצמם. אז מתי משארות מצויות אצל תנור? הם אומרים בשעה שהתנור חם, כאשר הוא בפעולה, כאשר הוא חם. ובכל אופן, אותם הצפרדעים שבדרך כלל רגילים להיות במעיינות, במקומות קרים, הם מסרו את עצמם על קדושת השם להיכנס לאש, למקום שהוא ממש שלא כטבעם. אם הם מסרו את עצמם, למרות שהם לא מצווים בקדושת השם, אנו, בני האדם שמצווים בקדושת השם, על אחת כמה וכמה, לכן הם מסרו את עצמם על קדושת השם ונכנסו לכבשן האש. רבי יוסי בר אבין אמר, מטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים היה. רבי יוסי בר אבין אומר, לא שהוא היה באמת תלמיד חכם, אותו תודוס, אלא שהוא היה מטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים, היה מביא פרנסת תלמידי חכמים לאותו הכיס, לא המקום שצוברים שם, בכדי לפרנסם, לדעת תלמידי חכמים, דאמר רבי יוחנן, כל המטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים, זוכה ויושב בישיבה של מעלה, הוא זוכה לישב בגן עדן, לעתיד לבוא, בישיבה של מעלה, יחד עם שאר אלו שעסקו בתורה כל חייהם, למרות שהוא עצמו לא עסק הרבה בתורה, שנאמר, כי בצל החוכמה, בצל הכסף, ומשם למדים, בצל החוכמה, איכן שמתאספים כל החכמים, כך גם מתאספים כל האלו שסייעו להם מבחינת הכסף, הקמח. בצל הכסף גם הם הגיעו לשם, למרות שהם לא ילמדו דברי חוכמה כמו אותם החכמים, אבל הם ישבו איתם יחד בישיבה של מעלה, לכן יש לו חשיבות לתודוס מחמת זה. אומר המשנה, מקום שנהגו להדליק את הנר בלילי יום הכיפורים, מדליקין. מקום שנהגו שלא להדליק, אין מדליקין. מהי הסיבה? ישנם כאלו שהדליקו, ישנם כאלו שלא הדליקו, ואנחנו עוד נראה בדברי הגמרא ששניהם משום דבר אחד עשו זאת, מחמת שלא יבוא אדם על אשתו, והרי אחד מחמשת העינויים הוא תשמיש המיטה ביום הכיפורים. אז לכן יש כאלו שנהגו להדליק, יש כאלו שלא נהגו, נהגו שלא להדליק מיד כפי שנבהר. עוד אומרת המשנה, ומדליקין בבתי כנסיות ובבתי מדרשות ובמבואות האפלים ועל גבי חולים. בכל אופן, ביום הכיפורים, במקום שאין חשש משום תשמיש המיטה, מדליקים שם בכדי להרבות אורה ביום הכיפורים. והרי יש, זה עניין של כבוד יום הכיפורים, אז בדבר שאין בו עניין של מניעת התענית, כן עושים, אז לכן מדליקים בבתי כנסיות, בתי מדרשות, ובמבואות האפלים להעיר לאדם את הדרך, ועל גבי החולים לצורכם. אומרת הגמרא תנא ברייתא, בין שאמרו להדליק ובין שאמרו שלא להדליק, שניהן לדבר אחד נתכוונו לאותו דבר, למה? כפי שאמרנו, למנוע את האדם מתשמיש המיטה. אז מי שאמר להדליק את הנר, למה להדליק? כי האדם מתבייש לשמש מיטתו והוא לא משמש מיטתו לאור הנר, לכן אם יראה נר דלוק בלילי יום הכיפורים, הוא לא ישמש מיטתו וימנע מכך. ויש כאלו שאמרו שלא להדליק, בדיוק הפוך, כאשר הנר דולק, אז הוא רואה את אשתו ומתאבה לה, אז שלא להדליק ויהיה חושך, וכך הוא ימנע מתשמיש המיטה. אמר רב יהושע, דרש רובה, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. דהיינו על אותו עניין שכולם מתכוונו לדבר אחד, כולם צדיקים, כולם מתכוונים בסופו של דבר לאותה הנקודה. בין שאמרו להדליק ובין שאמרו שלא להדליק, שניהם לא נתכוונו אלא לדבר אחד כלפי אותו העניין. אמר רב יהודה, אמר שמואל, אין מברכין על האור, אלא במוצאי שבת. מתי מברכין בורא מאורי האש? רק במוצאי שבת. למה? הועיל בתחילת בריאתו. הרי כידוע, מוצא שבת לראשונה שקעה חמה, ואז האדם התחיל לפחד, מה זה החושך הזה? זימן לו האדם בדעתו של האדם לקחת שני אבנים, לשפשף אותם יחד ולהפיק מהם ניצוצות ולהבעיר אש. בחמת שעד היה תחילה להדביר אותו, כזכר לעניין הזה, מדליקים את האש במוצאי שבת ומרחים בורא מאורי האש. אמר לאהו סבא, ואיתימה רבי בר בר חנה ישר. וכן אמר רבי יוחנן, אמר לו הדבריך נכוחים, שרק במוצאי שבת מדליקים נר ולא במוצאי יום הכיפורים. וכך גם אמר רבי יוחנן. אומר נגמר, אולה הוורחיב חמרה, היה רוכב על החמור, ואזיל ושקיל ואזיל רבי אבא מימינה ורבי בר בר חנה משמאלה, והלכו לצידו רבי אבא מימינו ורבי בר בר חנה משמאלו. אמר לרבי אבא לאולה, ודאי דאמרית ומשמי דרבי יוחנן, אין מברכין על האור אלא במוצאי שבת, הועיל בתחילת בריאתו. וכי באמת אתה אמרת כך שלא מברכין על האור אלא רק במוצאי שבת, למה? כי זה תחילת בריאתו, אבל ביום הכיפורים אין מברכין במוצאי יום הכיפורים. כך הוא שואל אותו, אתה אולה אמרת זאת? הרי למעשה מי שאמר את זה לאל,
אמרנו שכך אמר הרי שמואל, אין מברכין על האור למוצא שבת, לאחר מכן אמר להאו סבא, ויש אומרים רב בר חנה אישר, וכך הוא אמר שכן אמר רבי יוחנן. אז שואל אותו, האם אתה עצמך אמרת כך משמו של רבי יוחנן או שלא? רב בר חנה היה תלמידו של אולה, השאלה האם באמת אולה עצמו אמר. אז אולה הבין שמי שאמר את זה זה היה רב בר חנה, ומסיקים שאולה עצמו כך נוקד משמו של רבי יוחנן. על כן הדר אולה חזה ברב בר חנה בישות, הסתכל בכעס, פנים זועפות על רב בר חנה, לא אמר דבר. אבל רב בר חנה הבין כבר שאולה בא לנזוף בו על כך. על כן אמר לה, אמר רב בר חנה, אנא לאו אהה אמרי, אני לא אמרתי דבריו של רבי יוחנן לעניין הדלקת הנר בענייני השבת, על כך, על מוצאי שבת שמדליקים רק במוצאי שבת ולא ביום הכיפורים. אלא אהה אמרי, על כך, על דבר אחר, דתן נתן הקמד רבי יוחנן, כך שנה שונה הברייתות לפניו, רבי שמעון בן אלעזר אומר, יום הכיפורים שלך להיות בשבת, אף במקום שאמרו שלא להדליק, מדליקים בני כבוד השבת. יום הכיפורים שלך להיות ביום השבת, בערב יום הכיפורים שזה ערב השבת, גם במקום כזה שאמרו שלא להדליק את הנר, משום החשש שתשמיש המיטה ביום הכיפורים, אבל משום כבוד השבת, מדליקים את הנר. בערב שבת. ואנה רבי יוחנן בתרי, וחכמים עושים. אבל רבי יוחנן, לא, חכמים עושים, גם כאשר מדובר ביום הכיפורים שנופל בשבת, אסרו חכמים משום אותו החשש במקום שנהגו שלא להדליק. אז מילה אומר רבי יוחנן, אני אמרתי דבר של רבי יוחנן על כך, שכך הוא ענה לשונה הברייתות שחכמים אוסרים. אנחנו דברים בכלל על אלי השבת, לא דיברתי כלל על מוצאי שבת, ולא באנו לחלק בין מוצאי שבת למוצאי יום הכיפורים בעניין הזה. אמר לעדת תהד, היינו אומר לו דבריך נכוחים, גם אני מודה לכך, אמר לו אולה לרבי יוחנן, שכך אמר רבי יוחנן לעניין ערב שבת, ליל שבת. אבל באמת, לעניין מוצאי שבת, אנחנו סוברים שהוא סובר בין מוצאי שבת, בין מוצאי יום הכיפורים, מדליקים את הנר. למה באמת הוא סובר שמוצאי יום הכיפורים גם מדליקים ומברכים על הנר? מחמת שהנר הוא היה אסור במלאכה כל יום הכיפורים, אז מלא, זהו זמן שבמוצאי יום הכיפורים, גם שם מברכים על הנר, יש כאן התחדשות. אבל לגמרי, קרא עלי רב יוסף, מים עמוקים יצא בלביש, ואיש תבונה ידלנה, כך כתוב בספר משלי, וכך הוא דורש, מים עמוקים יצא בלביש, זה אולה. מים עמוקים יצא בלביש, דהיינו שהוא הבין ישר, שמי שאמר את הדברים משמו, זה היה רב בר בר חנה, וכך מסיקים שהוא עצמו אמר, ולכן הוא מיד הסיט את מבטו לרב בר בר חנה, אבל הוא לא אמר לו את הדברים, אלא הוא הניח את המים העמוקים הללו בלב איש, בליבו, הוא לא אמר, אלא רק רמז. ואיש תבונה ידלנה, מי זה רבא בר בר חנה, שהוא דלה את אותם הדברים, דהיינו שהוא הבין מהרמז של אולה את הדברים, ועל כן הוא מיהר לענות לו על כך. אבל נגע, והינו כמן סברוה, הם, אולה ורבא בר חנה, שהם סוברים שבין מוצאי יום הכיפורים, בין מוצאי שבת, מדליקים שם תנר, כמי הם סוברים, זה לא כשתו של שמואל, של רבי אבא, שבאנו לאל, שרק כמוצאי שבת מדליקים תנר, כי דאמר רבי נמן בר יפת, אמר רבי יוחנן, שהוא אמר בשמו של רבי יוחנן כך, מברכין על האור בין במוצאי שבת, בין במוצאי יום הכיפורים, וכן עמד דבר, כך באמת נוהגים העם לברך על האש, מאורי האש, בין במוצאי שבת, בין במוצאי יום הכיפורים. מייתי ושואלת הגברה על דבריו של רבי נמן בר יפת, נברייתא. כתוב בברייתא, אין מברכין על האור, אלא במוצאי שבת. למה? הועיל ותחילת בריאתו, וכיוון שרואה מברך מיד. אז למעשה קודם כל דבר ראשון שאמרת הנקמה, שמברכים לא רק במוצאי שבת, ולא, אנחנו מסיקים לא במוצאי יום הכיפורים, וכיוון שרואה מברך מיד, דיינו שזה דין שני שהוא אומר, שמיד שהוא רואה את האור, את האש, יברך, לא ימתין לברך על הכוס. רבי יהודה אומר, לא, סודרן על הכוס, סודר את הכל על הכוס, כפי שאנחנו עושים כיום, שמברכים בורא פרי הגפן, בסמים, ולאחר מכן על האש, והמבדיל. אבל לא יברך כשהוא רואה מיד את האש. בכל אופן, מה אנחנו רואים שם? שרבי יהודה לא חולק על תנא קמא על דינו הראשון. אלא באמת הוא מסכים איתו לגבי הדין הראשון, שמתי מברכים על האש? רק במוצאי שבת, רק שהוא חולק עליו בעניין מתי לברך על האש. ואמר רבי יוחנן הלכה כרבי יהודה, אז הנה רבי יוחנן בעצמו פוסק הלכה כרבי יהודה. אז איך אתה אומר שרבי יוחנן סובר שמברכים על האש בין במוצאי שבת, בין במוצאי יום הכיפורים? ונגמר לו קשיא, כאן באור ששבת, כאן באור היוצא מן העצים ומן האבנים. יש הבדל בין אור ששבת שעבר עליו השבת, עבר עליו יום הכיפורים, לבין אור שעכשיו מוצא יום הכיפורים ומפיקו מן העצים והאבנים. שבאור ששבת עבר עליו יום הכיפורים, אכן האדם מברך עליו ומוצא יום הכיפורים. כי זה אור ששבת ולא עשו בו מלאכה, אז לכן יש כאן התחדשות של עשיית מלאכה, על כן מברך עליו ומוצא יום הכיפורים. אבל באור שיוצא מן העצים ומן האבנים, יברך עליו רק במוצאי שבת, שזה אש חדשה שלא הייתה כאן במהלך השבת, ועושים זאת, מברכים, למה? זכר לבריאת העולם, שאז במוצאי שבת נוצרה האש לראשונה, אבל אין שום עניין, יברך עליו במוצאי יום הכיפורים, מחמת שהוא לא שבת במהלך יום הכיפורים. ועוד לסיום, אומר לגמרי, תנא חדש, ברייתא אחת שאומרת, אור היוצא מן העצים ומן האבנים, מברכין עליו, דהיינו מברכין עליו,
במוצאי, לא כתוב פה מה, מוצאי שבת ומוצאי יום כיפורים, אבל מברכין עליו, ותן אחד, אין מברכין עליו. ויש ברייתא אחרת שאומרת שלא מברכין על אותה אש. אבל כך עונה הגמרא, לא קשיא, כאן במוצאי שבת, כאן במוצאי יום הכיפורים. במוצאי שבת, אורה יוצא מן העצים מן האבנים, מברכין על הבורא מאורי האש, במוצאי יום הכיפורים, אין מברכין עליו. עד כאן מסכת פסחים, דף נון ג'.